תעמדי ישר, מה את אומרת תקום? שאני יכול לצלם, זהו, עכשיו תרים לי את הפיצה קצת. כן, בדיוק. עכשיו תחייכי. ועכשיו תביני שזה סרט, ותגידי, איזה מאפן. איזה רון זה, יאללה. איזה מאפן. בואי נעקוב אחרייך. טולה, מה המצב? מה המצב? את הפיצה נכניס לתנור. אהה. רגע, אז אמרנו שנוריד את זה. סימי, סימי. לא, בואו נוריד את זה עוד. אבל זה סרט, סימי. או, עכשיו אני אסגור את הסרט ונעשה מה שבא לנו. נילית, כל הכבוד. תודה.